הנה שמעון חזר אלינו. זהו, שלום בלך, ביי ביי לי, טוב. סליחה, התנתק לי האינטרנט. לא נורא. הכל בסדר. נראה לי אנחנו נתחיל. אני לא זוכר כמה אנשים היינו. אתם זוכרים כמה אנשים היינו? נראה לי שבעה. כמה? שישה. אוקיי. אוקיי, אז בסדר, אנחנו במצב יחסית טוב, והם יוכלו להשלים בווידאו. את הווידאוים אני מעלה לפלייליסט מסודר, שהכתובת של הפלייליסט, אני שם לכם בצ'אט, זה זה. אתם תראו, ההרצאות שם ממוספרות לפי הסדר, מסודרות לפי הסדר, כזה מאוד נוח. תרגישו חופשי גם אם יש לכם אנשים שלא הצליחו להגיע לקורס מסיבות כאלה ואחרות, תרגישו חופשי גם להביא להם את הפלייליסט הזה, אולי יעזור להם. וואי, זה ממש מצוין, בטח. יופי, מה שכן, לוקח לי זמן לעלות, אז אפילו לא העליתי את כל הווידאוים של שיעור שעבר, העליתי 80% מהם, כי כל פעם זה איזה 8 שעות לעלות וידאו, אז זה לוקח לי קצת זמן, אבל I'll get there. אז תהיו איתי קצת סבלניים עם זה. זה לגבי הווידאו, אם בוא נעשה לנו איזה תזכורת קצרה של שיעור שעבר. אז שיעור שעבר דיברנו על ריאקט, שזה ספרייה להכנת דוד וחיים, רק שימו לב שהמיקרופונים שלכם על מיוט, כי אני שומע אותי באקו, כאשר רק כשאתם רוצים לדבר אז שימו את המיקרופונים. אתם יכולים לעשות מיוט גם מתוך ניורו, למעלה יש שם, בטאב למעלה בצד שמאל יש מיקרופון שאתם יכולים לחוץ עליו, לעשות מיוט, בדיוק, תודה. אז אמרנו שריאקט זה ספרייה שעוזרת לנו להכין קומפוננטות של UI. קומפוננטה מייצגת לנו איזה חלק ב-UI. הקומפוננטה אחראית לצייר את החלק הזה ולדאוג שהחלק הזה יישאר מעודכן. ככה שאם אתם צריכים לעדכן אותו, מה שקורה באפליקציה שלכם והחלק הזה צריך להשתנות, ריאקט גם דואג לעדכן אותו. אז ריאקט זה ספרייה שבמהות שלה היא מאוד פשוטה, היא אחראית ליצור קומפוננטות UI, התפקיד שלה הוא מוגדר היטב וזה התפקיד של הספרייה ולא לעשות מעבר, כמו לדוגמה Angular שעוזר לנו לטפל בתפסים ועוזר לנו לטפל בראוטינג ועוזר לנו, לא, ריאקט מתעסק במטרה מאוד נקודתית. והקומפוננטות האלה אנחנו יוצרים אותן באמצעות שפה שנקראת JSX, אנחנו קובעים איך הקומפוננטה הזאת נראית. אז יש לנו שפה שאנחנו יכולים להשתמש בה בתוך JavaScript, שנקראת JSX, ובאמצעותה אנחנו מתארים איך הקומפוננטות שלנו נראות. הקומפוננטות שלנו זה פונקציות שהופכות לתגיות. אז בעצם כל קומפוננטה הופכת לתגית של JSX. כל קומפוננטה אנחנו קובעים איך היא נראית באמצעות JSX. וככה אנחנו בונים, למעשה בריאקט אנחנו בונים אפליקציה שהיא עץ של קומפוננטות. בדרך כלל את האפליקציה הזאת עוטפת קומפוננטה אחת, קומפוננטה שאנחנו קוראים לה App בדרך כלל, והיא מתחילה להניח בעץ את הקומפוננטות האחרות. וככה אנחנו יוצרים מסכים שונים. כל קומפוננטה קובעת איך מצייר את עצמה, איך היא מעדכן את עצמה, וכל קומפוננטה הופכת לתגית. וזה למעשה התפקיד של ריאקט, זה בעצם מה שריאקט בא להביא לנו. אז ריאקט היום נחשבת הספריית UI הכי פופולרית בעולם הפרונט-אנד. היא נחשבת מאוד קלה ללימוד, בגלל שאין בה המון דברים. יש תפקיד מאוד מוגדר, דפוסי עבודה מאוד מוגדרים, דפיסי עבודה מאוד, מאוד מצומצמים גם. לדוגמה, באנגולר יש באמת עשרות פאטרנים שונים להתמודד עם בעיות שונות. ריאקט יש לה מספר פאטרנים מאוד מצומצם ופותרת בעיה באופן יותר מצומצם. אז יותר, זה הופך את זה יותר קל ללמוד, ללמידה.
אז זה מבחינת ההיכרות שלנו עם ריאקט, ואנחנו אחרי זה הרחבנו ודיברנו על השפה שאיתה אנחנו מציירים את הקומפוננט, את אותה השפה של JSX, שאיתה אנחנו קובעים איך הקומפוננטות נראות. ואמרנו שהשפה הזאת מאוד, מאוד מזכירה HTML. כלומר, 90% ממנה זה HTML. אבל יש בשפה הזאת כל מיני שינויים קטנים שאנחנו צריכים להכיר, ועברנו על מספר חוקים, על ה, אני קורא לזה רשימת החוקים השכיחים שאתם הכי צריכים כשאתם כותבים JSX, שאתם הרשימת חוקים שהכי חשוב לזכור. ופה עשינו לנו איזה רשימה של החוקים, לדוגמה אמרנו אנחנו לא יכולים להשתמש בקלאס כי זה מילה שמורה בג'אבסקריפט, ואנחנו בעולם של JavaScript, כל ה-JSX נמצא בעולם של JavaScript, אז אסור מילים שמורות כמו class of 4, והחלפנו class ב-class name, החלפנו 4 ב-HTML4. ראינו כל מיני, אם יש לנו self-closing tag, תגיד שסוגר... name זה K אגב, נכון? name. name זה גם מילה שמורה ב... לא. name זה לא מילה שמורה ב-JavaScript. אז עושים name רגיל בעצם. כן. אתה מדבר על פורמים, על אינפוטים. אוקיי, לקח לי זמן עד שירד לי האסימון. כן, name זה רגיל. אתה מדבר על פורמים, על אינפוטים שמוסיפים להם name, אז ה-name הוא רגיל, כן. אז אמרנו גם אנחנו צריכים להקפיד שהתגיות הן באותיות קטנות, כי אם זה תגיות באותיות גדולות, אז איך ש-JSX עובד, הוא מחפש קומפוננטה אם זה אות גדולה, אז אנחנו צריכים להקפיד על אותיות קטנות, קטנות גדולות. אמרנו שריאקט חייב להיות בסקופ, כלומר בכל קובץ שבו אנחנו נשים JSX, אנחנו צריכים לדאוג לעשות שורת אימפורט לריאקט, בגלל שה-JSX מתורגם ל-react.createElement. אז אנחנו צריכים לדאוג לשורת אימפורט הזאת. אולי החוק הכי חשוב שדיברנו עליו זה JavaScript. להכניס בתוך JSX JavaScript. אז הרבה יותר נוח, בעולם של JSX הרבה יותר נוח האינטראקציה בין ה-JSX לבין הכנסת ביטויים של JavaScript. זה הרבה יותר נוח משפות טמפלטים אחרות, כמו דוגמה Angular. אז הרבה יותר נוח ללמוד את זה, כי זה פשוט מאוד, מאוד פשוט. הם פשוט פותחים סוגריים מסוסנים ומכניסים ביטוי JavaScript. יש מספר חוקים שאנחנו צריכים להקפיד שאנחנו מכניסים ביטוי JavaScript. קודם כל, איפה נמצא הביטוי JavaScript? האם הוא נמצא בין תגיות, לדוגמה בין התגית P הזאת, או האם ה-JSX שלנו נמצא באטריביוט של אלמנט? אז אנחנו צריכים להבדיל בין שני המקרים האלה. אם זה בין תגיות, אז אנחנו צריכים להקפיד שהביטוי JavaScript שאנחנו נשים, הערך שלו אחרי שג'אבסקריפט יחשב את זה, אז הערך שלו יהיה או מספר או מחרוזת או בוליאן או נל או undefined או ריאקט אלמנט או מערך של הנל. אז זה הדברים שאתם יכולים לשים כאשר זה בין תגיות. וכאשר זה באטריביוט, אז זה תלוי במה האטריביוט הזה מצפה לקבל. אם ה-ID מצפה לקבל סטרינג, אז אתם צריכים שהביטוי ג'אבסקריפט הזה יביא סטרינג. לדוגמה, סטייל מצפה לקבל אובייקט, אז אתם צריכים להעביר לו אובייקט. האובייקט הזה זה עם העיצובים, כאשר העיצובים פה הם בקמל קייס, לא עם הקף, אז background color עם הקף הופך לבקראונד קלר עם C גדולה. אז זה תלוי במה הפרופרטי מצפה לקבל. אז, ועם זה אנחנו יכולים לעשות כל מיני תרגילים. לדוגמה, אנחנו יכולים לעשות if, להכניס בתוך P איזה ביטוי if, ביטוי שהוא conditional, אבל אנחנו לא יכולים if רגיל, בגלל ש-if רגיל, if רגיל לא מחזיר ערך, אז אנחנו צריכים להשתמש באחד מהסינגל ליין איפים,
single line if עם סימן שאלה או נקודתיים או double or או double end, אחד מהאיפים האלה מחזירים ערך ואותם אנחנו יכולים לשים ב-JSX, וזה הדרך שלנו לעשות condition. מי שמגיע מ-Angular, NG-IF, הדרך שלנו לעשות NG-IF ב-React. אז זה דרך לעשות condition, כלומר להציג משהו כתנאי, כתנאי שמשהו קורה. מפה עשינו גם דוגמה ל-for. for מאוד נפוץ, מאוד נפוץ לעשות for עם, עם map, עם הפונקציה על מערך שהיא map. פונקציה של מערך של map, של map מאפשרת לנו לקחת מערך ולעשות לו מיפוי איברי המערך לאיברים אחרים. לדוגמה, אני יכול לקחת מערך של students ואז אני יכול למפות אותו למערך של li. מערך אני יכול להציג בין תגיות רק אם זה מערך שמכיל את אחד מהאלמנטים שמותר לנו, number, string, boolean, react elements. כאשר מה שריאקט עושה הוא פשוט פורס את המערך בתוך ה-UL. אז אם יש לי מערך של אליים, הוא פשוט יסדר אותם בתוך ה-UL. אז השורה הזאת זה לולאה שעוברת על מערך של אובייקטים והופכת אותם ל-אליי. אז זה map עובר על כל אלמנט ומחזיר אליי. אוקיי, אז זה, זה הפורי. אחר כך דיברנו שוב, הדוגמה של JavaScript, הדוגמה של להכניס JavaScript בתוך קוד JSX, אז גם משהו שחוזר על עצמו הרבה זה אבנטים. איך אתם מצמידים אבנטים? לדוגמה, אם יש לכם כפתור, איך אתם מפעילים פונקציה שתעבוד כאשר מישהו לוחץ על הכפתור, כאשר משתמש לוחץ על הכפתור? אז אתם משתמשים בשם של האבנט, תזכרו שזה camel case on click, ב-HTML האבנט הזה זה on click, אבל כשאנחנו בעולם של JSX אז אין לנו on click או אין לנו ב-CSS background color. כשאתם בעולם של JSX אז הדברים הופכים להיות camel case, אז on click הופך להיות on click, background color לדוגמה הופך להיות background color. אתם בעולם של JSX הדברים הופכים ל-camel case. אז איך אתם מצמידים אבנט? ה-on click הופך ל-camel case של on click, ופה אתם מביאים לו פונקציה. אוקיי, אתם לא קוראים לפונקציה, שימו לב, כי הרבה מבלבלים בזה בהתחלה, אתם לא, אין פה קריאה לפונקציה, יש פה, אני מביא לו פונקציה, אני לא קורא לפונקציה. כאשר הכפתור נלחץ, אז הפונקציה הזאת נקראת. אני מביא לו פה פונקציה, תפעיל את handle click. אם אני רוצה להביא איזה פרמטרים משלי ל-handle click, אני עוטף את זה בפונקציה מבחוץ, ואז מעביר את הפרמטרים ל-handle click. אוקיי, אז ככה אני מטפל, ככה אני מטפל באבנטים. מה שאנחנו נעשה, נעשה עכשיו, ואנחנו נעשה את זה עד 9:30, אנחנו נתרגל JSX, אנחנו נתרגל את הדברים החשובים ב-JSX, את אותם הדברים שאתם תצטרכו לעשות הרבה. אז בתוך התיקייה 03JSX, אם נפתח את הגיטאפ שלנו, וניכנס לתיקייה 3, אז בתחתית התיקייה יש את התרגיל, ואת הקישור הזה אני שם לכם בצ'אט. התרגיל זה תרגיל אימון ב-JSX. אתם צריכים לעשות אותו, הוא נמצא בתוך התיקייה, בתוך התיקייה exercise JSX, שגם אותה אני שם לכם את הקישור. והתיקייה הזאת היא מאוד פשוטה. אם אתם זוכרים, כדי ללמוד את העקרונות של React, אז התחלנו תיקייה חדשה רק עם אינדקס HTML. עשינו לנו משהו שאני אוהב ללמד איתו, משהו שנקרא Playground, שזה סביבה מאוד מינימלית כדי שנוכל להתמקד במה שאנחנו רוצים ללמוד ב-React. אז אותו רעיון פה, יש לכם סביבה מאוד מינימלית עם קובץ אינדקס HTML שמכיל div id root,
ויש לכם פה סקריפט של ריאקט כבר טעון, כלומר אתם יכולים להשתמש באובייקט ריאקט שכתבתי בצ'אט שנמצא זמין אצלכם גלובלית, ויש לכם גם את הסקריפט ריאקט דום טעון, אז יש לכם גם ריאקט דום זמין לכם גלובלית. התרגיל אתם צריכים להשלים את javascript.js, הקוד אתם צריכים לרשום בקובץ הזה. מה אתם צריכים להכין בקובץ הזה? אוקיי, אז הקובץ הזה ריק ואתם צריכים לעשות את התרגיל בתוכו. אוקיי, בתרגיל אתם צריכים לעשות את את הדברים, אגב, וכדי להריץ שרת פיתוח, אז יש לכם פה סקריפט של סטארט. כדי להפעיל, לראות את האפליקציה שלכם, אתם צריכים לעשות npm start. וזה יפעיל לכם שרת פיתוח ב-localhost 8080. תדאגו לפני שאתם עושים npm start, לעשות npm install בתוך התיקייה. אוקיי. מה אתם צריכים לעשות בתרגיל? אז בתרגיל אתם צריכים לעשות מספר קומפוננטות. קומפוננטה אחת שהיא כפתור, שאתם צריכים ליצור לכפתור הזה event. אתם צריכים להצמיד פונקציה ליצור כפתור, הכפתור הזה מוצמד event, וכשהיוזר לוחץ על הכפתור קופץ alert עם hello world. אתם משתמשים בפקודה alert ומקפיצים הודעת hello world. זה קומפוננטה אחת שאתם צריכים ליצור. קומפוננטה נוספת זה קומפוננטה שבאה לתרגל את השימוש ב-if. אתם תשתמשו הרבה פעמים ב-if במהלך השימוש לכם בריאקט, אז באה לתרגל את השימוש ב-if. אתם יוצרים קומפוננטה, הקומפוננטה מגרילה מספר רנדומלי באמצעות הפונקציה math-random. math-random מחזירה מספר בין 0 ל-1, מספר רנדומלי, ואז אתם עושים if על המספר הזה. אם המספר הזה גדול מ-0.5, הקומפוננטה שלכם מדפיסה על המסך win. אחרת, הקומפוננטה שלכם מדפיסה על המסך lose. Okay, אז אתם עושים איזו הסתעפות על פי מה שהמאט פרנדום מגריל. ועוד תרגול שחשוב שנתרגל, כי גם חוזר על עצמו בקומפוננטות, זה כל העניין של לולאות. אתם יוצרים מערך של מחרוזות. המחרוזות האלה זה כמו to-do list. אז כל מיני to-do, מערך עם סטרינגים של to-do list, ואתם צריכים ליצור ULLI מהמערך הזה, ולהדפיס את הקומפוננטה צריכה להדפיס את ה-to-do list בפורמט של unordered list, ULLI. ולצורך התרגיל הזה יש לנו עד 9.5. אז בואו נתרגל את תרגול ה9.5, אני פה אם אתם צריכים איזה עזרה כלשהי, אז תרגול ה9.5, ואת הקוד כמובן אני דוחף. סבבי, שאלות? צריך לקחת משהו מהגיט או להתחיל את זה מאפס? צריך לקחת מהגיט, כן, את התיקייה. את כל התרגיל אתם עושים בתיקייה exercise.js, אז את צריכה לקחת את התיקייה הזאת מגיט. התיקייה הזאת יושבת בתיקייה 03.js, exercise.js. סבבה? אוקיי, אפשר שוב את הלינק לגיט? כן, אז יש לך אותו, אז זה הלינק לתיקייה שאת צריכה לעבוד ממנה, לתרגיל עצמו. לתיקייה exercise.js, את התיקייה הזאת את צריכה לעשות את התרגיל בתיקייה הזאת, והלינק... בתיקייה הזאת, אני עושה דאונלוד למקומי שלי, ואני כן, אוקיי, אז, אז ככה, אז את עושה, לא? לוקחת, כן, כן. אז את, זה הקישור, שמתי לך את הקישור האחרון. ופה יש כפתור ירוק, ברגע שתיכנסי לקישור הזה, את עושה download zip, וזה יוריד לך, כן. יוריד לך את כל הקוד. אוקיי, okay, עכשיו okay. התרגיל עצמו, ברגע שתורידי את כל הקוד, את תראי הרבה תיקיות עם כל הקוד,
הקוד, מה שצריכה, מה, התרגיל עצמו נמצא בתוך התיקייה 03, בתוך התיקייה XSIJSX, פה את צריכה לעשות את התרגיל. אוקיי. בסדר? יופי, מגניב. אז בתשע וחצי אני אראה את הפתרון. אז בהצלחה. תודה.